ליאמי, אתה רוצה אולי תה? יש לי מונית לואיזה. מעולה, תכיני שתיים, אני אקח למילי לשמירה. אוקיי. יאללה. תודה, נשם. אפשר לדבר איתך? מה? דברי. אין לי באמת אירוע שבוע הבא. אני רציתי ללכת לפתיחה של שבוע אופנה. את מי תכננת להרוג בשביל זה? מה? להזכרה של מי תכננת להגיד שאתה הולכת. סתם, של איזה דודה שלי. לא משנה. בקיצור, יש לי ידיד שהוא סטייליסט שם והוא השיג לי שני כרטיסים לפתיחה. וואלה. אז את כאילו מזמינה אותי לדייט? אז זהו, שאני לא כל כך הצלחתי להבין איך משיגים אישור יציאה מהרס"ר פה, אבל אולי לך הוא ייתן. קחי. אמיתי? נראה לי שליאם ישמח ללכת איתך. ליאם? מה הקשר? יואו, מה זה תודה? יאללה, נו, תוסי אליו, תביא לו את התה, או שאת רוצה שהוא ישתה את זה עם מילי. לא, אני ממש לא רוצה שהוא ישתה את זה עם מילי. תודה. תחשבי מהר! אז אני מבינה שהוא שמח. ממש. תודה. טוב, אז ככה. אין סיכוי שיתנו לך פס מהרס"ר בשביל שום אירוע משפחתי, אוקיי? אוקיי. אבל אם נגיד מקבלת קמפיין, ונגיד שעושים בו הרבה כסף, אז את יכולה ללכת לפקידה ולבקש טופס 95 מהרס"ר. וואלה, אוקיי. תודה. מה יש לך? את לא אוהבת אבוקדו? לא, כאילו, הכל טוב, סתם. אני פשוט... אימא שלי הדפיסה לי תמונות של אחותי שגר בפלורידה, אז תקף אותי געגוע. פלורידה? גם אח שלי גר בפלורידה. די, נו. די, אני פשוט עכשיו. זה היה, אני לא מאמינה. תחשבי שהם שכנים. תראי תמונות של אחותך. לא... לא כדאי לך. אני אתחיל לבכות. די המכוער. אבל ממוש, אם היא אומרת, אז אני הכי מאמינה לה. נו, את חייבת להוריד קצת לחץ. שנייה, מה? היי, מרס"ר פה? אני צריכה טופס 95. כן, הוא בפנים, את יכולה להיכנס. את מבינה? כנראה זה היה סתם, סתם הוא הסתכל. ואת סתם לקחת את זה קשה. נו, היא הייתה שם, היא ראתה בדיוק מה הלך, נו. מאמי, אני חוזרת עלייך. Yeah.